רוצה ללמד אתכם איך לקשור חגורה. הקשירה הזאת טובה לכולם, גם בג'ו-ג'יטסו, גם בג'ודו וגם בטקוונדו. טיפונת יותר מיוחד לילדים. אנחנו לוקחים את החליפה, דבר ראשון, סוגרים אותה. פה צריך להיות לכם סימן בדרך כלל, הוא בחלק העליון. לוקח את החגורה, אני מקפל אותה כשיהיה שתי חצאים באופן סימטרי, ואני לוחץ את זה לכיוון הבטן, מחליף את הידיים מאחורי הגב ומושך את זה קדימה, שיש לי את שתי החגורות צמודות לגוף שלי. אני יוצא X, מחליף את היד ומכניס את החלק העליון פנימה ומחזק. לוקח את החלק העליון ומכניס אותו לתוך החגורה. בין השלבים, יש לי פה שתיים, החגורה שלי שחורה, אז קשה לראות, אבל אני מכניס בין שתי החגורות, כי עשיתי ליפוף, ואני מעביר אותה שהסמל שלה יצא החוצה. החגורה שנמצאת למטה, אני מושך אותה ומכניס אותה לתוך הלולאה שנוצרה לי. מחזיק ומחזיק את החגורה מלמטה, ואני מושך לשתי הצדדים.